אז בואו נדבר רגע על משהו מוכר, אומגה 3. אבל מה אם היינו מגלים דרך לשדרג אותו, בעזרת סוד שחבוי כבר מאות שנים בתוך עץ הזית? זה בדיוק הסיפור שאנחנו הולכים לצלול אליו. סיפור על חדשנות שלוקחת השראה ישר מהטבע. והנה, הציטוט הזה מכניס אותנו ישר לעומק העניין. כי פה לא מדובר סתם על עץ, אלא על סמל אמיתי לחוסן. תחשבו על זה רגע. עץ שמצליח לשרוד מאות שנים, עומד איתן מול כל מה שהטבע זורק עליו. אז איך הוא עושה את זה? ובכן, הסוד שלו הוא מערכת הגנה פנימית חזקה במיוחד. אז מה הם אותם מגנים סודיים? ובכן, קוראים להם פוליפנולים. הם הגיבורים של הסיפור שלנו. אפשר לדמיין אותם ממש כמו שומרי הראש של הטבע. התפקיד שלהם הוא קריטי, לשמור על הרכיבים הכי עדינים ומזינים במזון, ולוודא שהם לא מתקלקלים או מאבדים מהכוח שלהם. אוקיי, אבל כאן הסיפור מתחיל להסתבך. כי אחרי שהבנו כמה הטבע חכם, עולה שאלה די מטרידה. מה קורה כשאנחנו, בני האדם, נכנסים לתמונה עם תהליכי העיבוד המודרניים, ובעצם מוציאים את אותם שומרי ראש מהמשוואה? והנה הבעיה במלוא הדרה. מצד אחד יש לנו את התכנון המקורי של הטבע, מזון שמגיע עם מערכת הגנה מובנית. מצד שני, המציאות של היום, תהליכי עיבוד שלפעמים בלי כוונה רעה, פשוט מסירים את אותם הגנים חיוניים. הפער הזה בין מה שהטבע התכוון אליו לבין מה שקורה בפועל הוא לב הבעיה. אז מה המחיר של הפער הזה? ובכן הוא די כבד. אותם רכיבים תזונתיים שאנחנו סומכים עליהם, שישמרו על הלב, על המוח, על המערכת החיסונית, פתאום נשארים חשופים. הם הופכים להרבה יותר פגיעים, והיעילות שלהם פשוט יורדת. אבל כאן מגיעה נקודת המפנה בסיפור. זה בדיוק הרגע שבו החדשנות והמדע נכנסים כדי להציע פתרון לאותה בעיה של אובדן הפוליפנולים. בואו נראה איך הם עושים את זה. וכאן קורה משהו מיוחד. פותחה טכניקה חדשנית, ממש פטנט ייחודי, שהמטרה שלו היא לא סתם להפיק שמן זית. המטרה היא לתפוס את תמצית החיים של העץ, את כל אותו כוח הגנה מדהים, ופשוט לארוז אותו לתוך בקבוק. התוצר של הטכניקה הזאת הוא שמן שנקרא לצורך העניין רבו. ומה שמייחד אותו זה לא רק התהליך, אלא גם חומר הגלם. מדובר בזן ספציפי של זיתים, זיתי קורוני, שנמסקים ממש מוקדם בעונה, בדיוק בנקודת הזמן שבה ריכוז הפוליפנולים המגנים נמצא בשיא שלו. ועכשיו, שימו לב לנתון הזה, כי הוא פשוט מדהים. פי 30. הטכניקה הזו מצליחה להגיע לריכוז של נוגדי חמצון שגבוה פי 30 משמן זית רגיל. זה לא עוד שיפור קטן, זאת קפיצת מדרגה אמיתית. אבל הסיפור לא נגמר כאן, כי השמן המיוחד הזה הוא לא המטרה הסופית. הוא בעצם חלק מפתרון גדול יותר. הוא חובר לרכיב תזונתי חשוב אחר כדי ליצור שותפות עוצמתית במיוחד. והנה אנחנו רואים את הצוות המנצח הזה. מצד אחד, יש לנו את האומגה 3, שמגיע משמן דגים טהור, ומהצד השני, את שומרי הראש, הפוליפנולים העוצמתיים מעצי הזית. זה בעצם חיבור מדהים בין האוצרות של הים והכוח של האדמה. אז איך זה עובד בפועל? התהליך מאוד פשוט והגיוני. קודם כל, לוקחים את האומגה 3 האיכותי. אחר כך, מוסיפים לו את צבא שומרי הראש, כלומר, הפוליפנולים. בזכות ההגנה הזאת, האומגה 3 נשאר טרי, יציב וחזק לאורך זמן. והתוצאה הסופית, הגוף יכול לספוג אותו בצורה הרבה יותר טובה ויעילה. יפה. אז אחרי שעברנו על כל החלקים, בואו נחבר את כל הנקודות ונבין מה התמונה הגדולה שהסיפור הזה מראה לנו. וזו בעצם כל התמצית. כל הסיפור הזה הוא על בניית גשר. גשר בין החוכמה העתיקה של הטבע, זאת שמתחבאת בעץ זית בין מאות שנים, לבין החדשנות של המדע המודרני. המטרה היא בעצם להחזיר את האיזון הטבעי, זה שאולי קצת איבדנו בדרך. והסיפור הזה משאיר אותנו עם שאלה גדולה למחשבה. איפה עוד אנחנו יכולים להשתמש בכלים של המדע כדי לפענח את הסודות של הטבע, ולהשתמש בהם כדי לשפר את התזונה והבריאות של כולנו? זו שאלה מרתקת. תודה רבה להקשבה.